ראש הממשלה נתניהו אסר כזכור על עליית יהודים להר הבית עד סוף רמדאן, מה שגרר לא מעט ביקורת בתוך ממשלת הימין. אני רואה את הדברים ככניעה לטרור, ממש. לראות איך האויבים שלנו יודעים להחוש ולהריח את החולשה שלנו, ואני רואה ממש את הדבר הזה כקריאה חס וחלילה באמת לפיגועים. טעות אסטרטגית חמורה שלא תרגיע את המצב, להפך, היא רק תסלים אותו. הבטחנו לבוחרים שלנו ממשלת ימין על מלא, והבטחות צריך לקיים.